שלום לכל בני ובנות מזל הקרב, ברוכות הבאות לערוץ שלי. אני כאן בפריסה לחודש מרץ 2024. זאת פריסה כללית, ייתכן ויתתים, ייתכן ולא, כמו בכל חודש, אתן כבר יודעות. לחדשות מביניכן, אז ברוכות הבאות. שזאת פריסה כללית, אני מדברת פה על ההתפתחות הרוחנית, על זוגיות, עבודה, מוציאה עוד כמה קלפים לחיזוק וחיבור לעצמך, לפנימיות שלך. אז יכול להיות שאולי זה לא יתאים לך ואת לא תקבלי את זה, ויכול להיות זה יהיה מדויק מאוד, אז אני קודם כל ממש אשמח לשמוע, ובמידה ולא, זה לא מדויק או רק חלק, את מוזמנת לצפות במסר עבור האופק שלך. יכול להיות שזה אולי יתאים לך יותר, יכול להיות שאולי את יכולה לצפות במסר למזל אחר, ורק ככה בצורה אקראית לקבל רק את המסרים מתוך הסרטון, ולא לא קשור למזל. אז זה מה שאני ממליצה. בואו נתחיל. קרביות אהובות, למה יצא לכם קלף העולם? למה יש פה סיום ושלמות? למה יש משהו שקרה ואתן יודעות פשוט להרים את עצמכם ולהתחיל דברים חדשים? אז יש פה אנרגיה כזאת של קודם כל מעגליות, סגירה של משהו. יכול להיות שאולי הרגשת תקופה שאת דורכת במקום, אולי את מרגישה שעדיין את דורכת במקום, אולי הרגשת שאת דורכת במקום, אולי מקום כזה של שחיקה, אבל יש פה מקום שכשאת כן יודעת פשוט להרים את עצמך מחדש, ועוד פעם להתחיל, אפילו שככה וככה וככה. יש פה גם זיקה לחול, כן? אז זה ככה, אני אומרת את זה ככה בביניים, גם עסקים, עם עסקים ככה עם חול, עניינים עם חול, לא יודעת מה, אולי נסיעות לחול, משהו עם חול. שוב, כל אחד באמת שתיקח את זה למה שנכון לה, אבל כן, כרגע זה גם יש את זה כאן, אבל באמת מעניין אותי. חוץ מזה, אני יכולה להגיד לך שבאמת זה כאילו לתת לך כמו איזה חותמת כזאת. עברת בהצלחה את השלב הזה. משהו כזה. כאילו, עברת בהצלחה. עכשיו את יכולה להתחיל, אוקיי, הכל מההתחלה, אבל כאילו יש פה איזשהו משהו בהתפתחות הרוחנית שלך, שהגעת לסיום שלו. כאילו, הגעת לאיזושהי בשלות מסוימת, שאת יכולה כבר להתחיל לראות את הדברים בחיים שלך, את השינוי שעברת, כי באמת קלף העולם מסיים את המסלול הזה של השוטה, שהוא עושה את כל המסלול עד שהוא מגיע לקלף העולם. הוא מסיים בקלף העולם, מגיע להערה, מגיע לסיום ושלמות. רואה דברים כבר בחיים, יש בהירות, יש תובנות, יש תודעה גבוהה, יש באמת הבנה, יש ריפוי, ואז מה קורה? מה קורה עם ההערה? מה, אתם חושבות שאנחנו יכולים לסחוף את ההערה הזאת כל הזמן? מתחילות מההתחלה. ומי שיודעת לעשות את זה, אז יותר קל לה בחיים, כי היא לא נתקעת. וזה מה שקורה פה. יש פה כנראה נשים שעדיין קשה להן, והן עדיין נצמדות למקום מסוים שתוקע אותן כביכול, והן פוחדות להפסיד, הן פוחדות לעשות את הצעד, כי הן אומרות, אולי אני מפסידה משהו אישי אם אני עושה את הצעד הזה, או למה אני פוחדת לעשות את זה, כי מה אני באמת מפסידה? אז זה שאלות שאת צריכה לשאול מול העיניים, פשוט לפרוס את זה מול הפנים שלך, ולהגיד לעצמך, מה זה האיום הזה בעצם שאני חשה? למה אני מצטמצמת? למה אני מפחדת? למה אני מרגישה שאני לא שווה, או לא, אני לא במקום טוב, או כאילו יש פה מקום שהוא לפעמים של קנאה, שקשה להתקדם בגלל התחושת קנאה הזאת, ובאמת אני מדברת על זה הכי פתוח, כי יש פה
זה דבר טבעי לחלוטין, זה דבר שהמון המון אנשים חווים, וזה חלק גם מהמסע שלנו, להבין שאנחנו לא צריכים לצמצם את עצמנו, כי השפע מגיע לכל אחד, וכל אחד עובר את מה שהוא צריך לעבור, וכל אחד עובר את המסלול שהוא צריך לעבור, אבל יש פה כאילו מקום שיכול להיות שהגעת אליו, נגיד בזוגיות, הגעת לנקודה מסוימת, וכאילו את פוחדת או לשחרר את זה, או להתקדם הלאה, כי כאילו את אומרת, מה, אבל עד שהגענו לנקודה הזאת, אבל בסופו של דבר, יכול להיות שיש שם משהו לא בריא, או לא טוב, אז אין מה להאחז. כאילו, תרגישי איפה את כן נאחזת בכוח, אוקיי? אז זה מה שיש לי להגיד לך לגבי המסר הזה, לגבי הקלף הזה. שוב, זה לא אומר שלא הגעת לאיזושהי נקודה, אבל כאילו משהו מבקש ממך להתקדם, כאילו, אפילו לא פיזית, להתקדם רוחנית, אבל עדיין משהו תקוע ברמה המנטלית, ברמה הרוחנית, שכל הזמן כאילו גורם לך לסגת אחורה כל הזמן. אוקיי, יש לנו פה את מלכת המטות, שהיא אישה אסרטיבית, מנהיגה, שיודעת לעמוד על שלה, ויודעת מה היא רוצה, ואין לה עכבות, כאילו, אם היא רוצה משהו, היא משיגה אותו, אז יש פה אנרגיה חזקה שאולי את מגיעה אלייך. כן, תמיד אני אומרת על האנרגיה הזאת של מלכת המטות, שיש לה לפעמים גאווה ואגו. אז אולי זה הדבר שאולי תוקע אותך, גם גאווה ואגו, ואולי קנאה, כמו שאמרתי. לפעמים המצב יכול להיות טוב, ורק בגלל המחשבות שאולי את מקטינה את עצמך, מצמצמת את עצמך, כאילו לא נשאר לך מקום בעולם, וזה כאילו אצלך, את מבינה שזה לא נכון, לא נכון, יש פה מישהי שיש לה יכולות וכוחות ועוצמה, והיא מצמצמת את עצמה כל פעם, בגלל שהיא רואה שלהם זה הלך, וזה הלך להם, וזה יש להם יותר טוב, וזה ככה הולך, וזה וזה וזה. צריך להעלים את זה מהעיניים, אוקיי? כי יש לך יכולת באמת להביא ולהגשים, ושוב אני אומרת, גאווה, כבוד, אגו, הם לא יובילו אותך למקומות טובים, אז יכול להיות שצריך לעבוד על המידות האלה. בואו נראה בזוגיות. בזוגיות יש לנו פה את קלף המגדל. בואו נראה מה עוד. קלף המגדל כבר אומר שיש פה משהו שצריך להיבנות טוב, ואם הוא לא ייבנה טוב, הוא יתרסק כמו שהוא נבנה, כמו שהוא לא נבנה, אוקיי? יש לנו פה את נסיך המטבעות. יש לנו פה את מזל בתולה ומזל אריה, הם יצאו. וקלף המוות לידה מחדש. טוב, תראו, המצב פה לא מזהיר, אוקיי? אבל שוב, הכל ברמת הפוטנציאל, הכל ברמת ההכוונה והייעוץ, ולא הגזירת גורלות. אז בואו נדבר על זה, אוקיי? יכול להיות שיש פה צד שבאמת, מה זה מתמסר, ומה זה נותן מעצמו, ומה זה באמת מסור. אבל יש פה משהו שבאמת, אני לא יודעת אם את כאילו שמה את הקלפים על הקופה הנכונה, או על איך אומרים? כאילו את הכסף על האימור הנכון, אוקיי? כי שני הקלפים האלה מראים לי מצב לא קל, אוקיי? הוא מראה לי מצב של מערכת יחסים שיש בה אנרגיות של אש, של קיצוניות, שיכולה להיות משיכה ברמה הכי חזקה, ופתאום גם פיצוץ וניתוק ושנאה או זרות, כאילו ברמה הזאת אני מרגישה, כאילו את הקיצוניות הזאת, אוקיי? עכשיו, אני לא אומרת שאת חובה את זה או לא חובה את זה, וזה אוקיי, זאת האנרגיה, אני אחרי זה גם באמת הולכת לעוד מסרים ועוד מסרים, אבל מה שעולה לי כרגע ממה שאני מרגישה, שבאמת יש פה סירוב להתנתק
מהזוגיות הזאת, אם היא קיימת, שיש שם משהו מאוד מאוד קשה, כמו מגנט כזה, אנרגיה חזקה כזאת, שהיא לא מאפשרת לך באמת באמת להשתחרר, ורואים פה בן אדם שבאמת נותן ומסור, אבל אולי לא על המקום הנכון, כאילו עדיף להקדיש את זה למקום שכאילו כן יש בו תמורה בסופו של דבר. עכשיו, המסר הזה גם יכול ללכת אחרת, שאם יש פה באמת, שוב, אני אומרת, אם זה בקיצוניות, האש והפצצות וזה, ובאמת לא מצליחים להביע את התקשורת כמו שצריך, ואין תקשורת נכונה, אז קודם כל, אם זה אצלך, אז קודם כל על עצמך תלמדי, כי אם את מהבן אדם עם האש והקיצוניות, ופעם לא בא לי, ופעם כן בא לי, ופעם זה וזה, אז את צריכה ללמוד לרסן את עצמך ולאזן את עצמך, כי תחשבי שהצד השני, כאילו את מצפה שיבינו אותך, יכילו אותך, אבל לפעמים זה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. איזה בן אדם יכול כאילו לקבל קריזות כאלה או קיצוניות כזאת, ויש אנשים בסדר, יכולים, נותנים הזדמנות, נותנים, אבל זהו, בסופו של דבר זהו, יש את הקש ששבר את גב הגמל, וזהו, וזה בלתי אפשרי להמשיך ככה, אוקיי? כאילו, כמה אפשר להכיל, כאילו, ויכול להיות שאת באה ממקום, כאילו, לא, צריכים לאהוב אותי ולהכיל אותי איך שאני, ולא, לא, נשמה. זה באמת משהו עבורך, אם זאת אז יש פה מקום שאת צריכה להסתכל על עצמך ולהגיד, אוקיי, אני יודעת, זאת אני, אבל זאת לא אני באמת, זה דברים שהם משתלטים, ואני יכולה גם להשתלט עליהם. זה לא באמת משתלט עליך, כאילו משהו מרגיש לי, שאת מרגישה שמשהו חזק ממך, או משתלט עלייך, אבל את יכולה להשתלט על הדברים האלה. יש לך כוח. את פשוט אולי לא הכרת אותו. אז קודם כל, כנראה שיש פה איזשהו תהליך של באמת, שאת חובה של מוות ולידה מחדש, להכיר את עצמך מחדש. יכול להיות שבתוך מערכת יחסים כרגע, את באמת בונה איזשהו משהו. שוב, אז אם אני הולכת עכשיו באמת על ההכוונה, ולא רק על הרגשות וכל מה שאני רואה כאן, אז הקלף המגדל, הוא אומר, אוקיי, יכול להיות שיש פה משהו מאוד מאוד מגנטי, מאוד, כאילו התחיל מהמם, אבל צריך ללמוד לעצור את זה, ולא לתת לזה, מה זה לעצור? לא לעצור ולגמור את זה, לעצור, כאילו לא להיסחף ולראות את עצמך כבר ב-30 צעדים קדימה. יש פה דברים שלפעמים הסנבור יכול לעבר אותך ולא לראות דברים, ולא לבנות באמת מערכת יחסים כמו שאת רוצה, אוקיי? או כמו שאת צריכה לחיים שלך. אז מרגיש שיש פה גם איזשהו שיעור שבאמת מבקש ממך לא להגיע עד הקיצון. יכול להיות שאולי את במערכת יחסים כרגע שהיא בגדר פרידה או סיום. שוב, אני אומרת, זה לא עתידות. אם את נמצאת במקום הזה, אז את נמצאת במקום הזה. זה לא שאת תהיי במקום הזה, אוקיי? כי קלף המגדל אומר שגם דברים שהתחילו הם נגמרים. אני יכולה להגיד לך שכל מה שקורה פה כרגע, בא לחזק לך את עמוד השדרה, בא לחזק את הכוחות הנפשיים שלך, גם אם לפעמים את מרגישה שאין לך כוח ושאת חלשה, זה לא נכון, זה רק רגעים, את כן חזקה, ואת כן יכולה לרפא את עצמך כל פעם מחדש, ואת בונה כרגע את היסודות הפנימיים שלך, כדי שאם קורים דברים, את כבר לא עוד פעם נופלת, עוד פעם נשברת, ובאמת כאילו נפילה ומשבר, כאילו את לא מצליחה לקום, או דברים מתחילים להידרדר לך בחיים, ועוד תחומים ועוד תחומים, רק בגלל הסיפור הזה. אוקיי? זה כאילו השלכות. את לא נותנת לדברים אחרים גם. את מטפלת בעניין הזה בפני עצמו. בואו נראה בקריירה. אבל כאילו מרגיש שבאמת יש פה שינויים. אפרופו זה גם יצא מזל הקרב, כן, קלף המוות הוא מזל הקרב. אז זה כאילו השינויים שאת עוברת ולהסכים, להשיל את מה שכבר לא את. לא את. אוקיי? אוקיי, יש לנו פה את 8 מטבעות.
בקריירה. מה עוד, מה עוד, מה עוד? 3 מטבעות. כאילו כבר עולה לי להגיד, תמשיכי במה שאת עושה. תמשיכי, כי יכול להיות שאולי מה שאת עושה כרגע, את מרגישה שאת לא מקבלת את התמורה, את הערך מספיק. יכול להיות שאולי זה בכלל תקופה של לימוד, של חניכות מסוימת, כמו סטאז', כמו סיימתי כאילו ללמוד, אבל אני עכשיו עדיין בתקופה של להכשיר את עצמי. יכול להיות שזה עבודה חדשה שאת נכנסת אליה, אבל הקלפים כרגע אומרים לך, אל תדאגי, את תקבלי את ההכרה, את תקבלי את הגמול, את תקבלי את השיתוף פעולה, את תקבלי את מה שאת רוצה, אבל תמשיכי לעבוד כמו נמלה. זה כרגע מה שעולה לי ממש להגיד לך, כאילו להמשיך להיות נחושה, גם אם את כרגע לא רואה את התמורה. יצא לנו פה, הנה, את השמיניות האלה, שכאילו מרגיש שקודם כל עולם החומר מאוד כרגע בוער לך, אוקיי? הכסף, הפרנסה, מאוד מאוד בוער לך ומאוד חשוב לך, ובאמת מרגיש שגם כשאת עושה את עדיין לא מרגישה. אני אומרת, באמת, תמשיכי לעשות את מה שאת את מה שאת עושה, גם אם את הרעיונות שלך, גם אם את רוצה להתחיל מקום חדש או זה, אז כן, לחשוב על זה, אבל שוב, זה מראה שכאילו את עושה באמת כל מה שאת יכולה, אבל כרגע את לא מקבלת ממש את התמורה, אבל כן מרגיש שאולי שיתופי פעולה כן יעזרו. בסופו של דבר תגיעי כן להכרה הזאת ולמקום הזה שאת רוצה להגיע אליו פה בתחום של העיסוק, אבל 8 חרבות מראה שיש לך קולות פנימיים שבאמת לפעמים ממש מורידים אותך, ואת נותנת לרגש יותר מדי להציף אותך, וזה מה שתוקע אותך מבאמת להמשיך, ולפעמים באמת מרגיש לי שכאילו העבודה הפנימית שלך פה בפריסה הזאת לחודש הקרוב, הוא באמת ללמוד לאזן את הרגש, ולפעמים הוא שואב אותך, זה אין מה לעשות, כן, זה גם כאילו תכונה של מזל הקרב, כל ההרס הזה, כביכול, לפעמים הרס עצמי כזה, והמחשבות, כאילו דברים שלפעמים את מרגישה שכאילו את הורסת, אבל את בונה, אוקיי? תרגישי איפה כרגע הקולות האלה הם לא אמת, וזה לא קל. אני יודעת שזה לא קל, כי לפעמים את חושבת שזאת את, אבל תנסי כאילו אולי בחודש הזה להגיד שבאות המחשבות שאולי זה לא זה ואין, ואת לא הולך לך, ואת לא טוב, ולא זה ולא זה, כל המחשבות הרעות האלה. תנסי אולי החודש הזה להגיד, לא, אני לא מאמינה לזה. אני לא מאמינה לזה. זה לא אני. ואז תראי לאט לאט מה באמת קורה. אוקיי? שחרור. אוקיי? יצא לנו פה קלף שחרור. שנייה, אני אתן לי פה את המחשב, למה? נגמרת לי הסוללה. אוקיי. אז תראו איזה מהמם. כאילו באמת מרגיש לי מה שאת עוברת, שכאילו זה איזשהו צורך לשחרר דברים שלא משרתים אותך, דפוסים, אנשים וכו' וכו'. לשחרר. בואו נראה מה יש לקלפים של ימימה להוסיף. בהזדמנות זו אני ממש אשמח לשמוע באמת איך את חובה, באמת, כאילו תשתפי אותי, רק תכתבי לי כן, לא, בסדר, לא, כאילו כמובן שאני לא רוצה לשמוע את הלא, אני רוצה לשמוע את הכן, כי אמרתי שזה עובדה שזה כנראה לא יתאים לכולם, כן? אבל כן חשוב לי לראות אם את באמת מתחברת למה שנמצא כאן. כשצמח יונק מהשורש של השני, אין צמיחה זקופה. ביחסים, לכל אחד שדה משל עצמו. הפלישה לשדה לא שלנו,
מטשטשת את כוחנו, די מה שייך לך ומה לא. וכאן, זה כמו שאמרתי, במערכת יחסים הזאת, שאולי במידה והיא קיימת, ובאמת יש בן אדם כזה בחיים שלך, של האש הזאת וזה, ואז זה לא, ואז כאילו, המון אנרגיה, זה שואב המון אנרגיה, אבל כשאת מחפשת את האושר, או את הדברים כאילו שאת מבקשת מהצד השני, ואת יונקת מהשורש שלו, או ההפך, אז אין פה אותך. אז צריך לשים לב לזה, אוקיי? שלכל אחד יש את שלו, לא להתערבב עם האנרגיה הזאת. וכשאנחנו נכנסים לאנרגיה של הצד השני, אנחנו לא אנחנו. אוקיי? צריך תמיד ללמוד, למיין. זה שלו, זה שלי, זה שלה. ולא לרצות מהצד השני שיספק לנו את הצרכים שלנו, שאנחנו רוצות, כי זה כל הזמן יגרום לך להיות בציפייה שהצד השני חייב לך, וחייב לעשות את זה. ואם הוא לא עושה, אז הוא לא מתאים. אבל זה לא נכון. את לא צריכה לקחת את היניקה שלך מהאדם האחר, והציפיות שלך, אף אחד לא חייב לך כלום. אני יודעת שזה קשה לשמוע את זה, אבל אף אחד לא חייב לך כלום. ומה שנותנים לך זה בונוס. כל מה שאת צריכה זה לתת לעצמך את מה שחסר לך. אף אחד לא יכול להשלים לך את זה. ואם את כל הזמן תהיי בציפיות שהצד השני צריך לעשות לי וצריך להביא לי והוא צריך להיות ככה והוא צריך להיות ככה, פספסת. כל הזמן תהיי באכזבה וכל הזמן תהיי אולי בעצב ובתסכול. צריך לשנות את זה. בואו נראה מה הקלפים של שלבת טוויטר רוצים להגיד לנו, גם את המסר. מי שרוצה לרכוש את הקלפים של שלבת, אתן יודעות, טוב, אני לא יודעת מה לעשות מכל הנפילה הזאת, או שאני אקח את זרימה, שככה, טוב. זרימה. מי שרוצה לרכוש שוב, כולם יודעות, הקישור למטה, מי שלא יודעת, אז גם מוזמנת. על פני השטח כל הזמן קורים דברים. אנחנו לרוב לא שמים לב לסימנים שבדרך, מתוך חוסר מודעות או חוסר תשומת לב. מסר זה קורא לך לזהות את הסימנים בחייך. הסימנים והתשובות יכולים להגיע אלייך בשלל צורות, שיר ברדיו, שלט ברחוב ועוד. היא ערנית לסביבה שלך. אז זהו, אהובה יקרה, תהיי ערנית לסביבה, תהיי ערנית לסימנים. ואני מאחלת לך באמת שיהיה לך, יש לנו גם את פורים, ובאמת תנסי לשמור ולהיות בשמחה. זה אפילו בכפייה נדרשנו להיות בשמחה, גם אם אנחנו לא יכולים, גם בגלל המצב וגם בגלל שבאמת קשה לנו להרים את עצמנו. אז באמת אני מאחלת לך ככה גם חג פורים שמח, ושיהיה לך חודש מבורך. לייעוץ והכוונת מוזמנת לפנות אליי. אפשר גם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלי, אפשר גם להצטרף במידה ולא הצטרפת לערוץ, אז מוזמנת להירשם לערוץ כדי לא לפספס את המסרים שלי, ואפשר גם לתרום בפייבוקס או פה בסופר. תודה, ותודה באמת לכן, לכל מי שבאמת תורמת ומגיבה וכותבת לי. תודה רבה לכן יקרות. אז שיהיה חודש נפלא.